מה זה למדתי? עשיתי בגרות, אביטל הכבידה, בכיתי לאמא, עם כל האמון לי היא לא האמינה. חרישות עם תמרה, למדנו עלן, אחר כך רציתי לברוח מכאן, יצאתי לחופש באב, למדתי מסכת סוכה עם הרב, דפקו את המגן שחבל על הזמן, תנ"ך, אזרחות, מחר יש לי בגרות. עשיתי בגרות בלשון, בלילה בכלל לא הלכתי לישון, כשנתתי 5, בנט אמר לי זה קל, בסוף עשיתי 0-2 חבל, חגי אמרה לי תרוצי עוד מייל, אבל וואלה אני לא רציתי, עייפתי, נגמרתי, אזלו כוחותיי, אני את שלי עשיתי. מה זה נהגתי? עברתי ראשון, כשרציתי לחנות פה בחניון, אז חווי אמרה לי תיסי לצפון, אבל אז קצת נמאס לי, עשיתי פרסה ודפקתי את האוטו עם הקצת כעסה, 3 ימים, 2 אלפיות במוסך, בסופו של היום בנט זה אח, נשאר לו לעבור באדום. עשיתי עצירה ביוחננוף בדרך, לקנות אספקה על השמיני בערך, משם לפלך ואיציק המלך, להיות בשיעור אני כבר מיציתי, אני את שלי עשיתי. מה זה חיממתי? עקפתי בתור, למעלה, למטה, אפילו בחדר מורים, חתימות של אמא ואבא הורים, זייפתי לי פה מלא אישורים, חיברטוקס לברקו, קצת מסיבות במתכונת שומעים הזזת כיסאות, לחצת לחצן החירום בטעות ופחדת לקרוא לאיציק במהירות, וגם לשרית לא תקראי למה אומרים שאתה נענש, אבל ספורט, מחשבת, מתמטיקה, תנ"ך, את זה לא סיימתי, אבל עזבי אותך עכשיו לא יודעת מה לעשות עם עצמי, לעשות מדרשה או שירות לאומי, לעשות מכינה או שירות צבאי, רוצה לעשות חיים, אבל עכשיו רק רוצה לעשות חושבים, לעשות סדר בסולם ערכים, לעשות פן ורק ליהנות, לעשות מה ששמיניסטית צריכה לעשות. עשיתי.